בוקר טוב המלך, מה נשמע? מה שלומך? הכל טוב? איזה חמוד! מה נשמע? מה שלומך? הכל טוב? בוקר טוב המלך, מה נשמע? מה שלומך? הכל טוב? היום יום הולדת לארה. היום יש לארה יום הולדת. חמוד, לברך אותו. מה לברך שלומך אותו. חמוד? תתעורר, היום יש לך יום הולדת, חמוד. יאללה. איזה מותק, גם היה הייתה ממש חמודה, נכון? מה? היי. משהו, כן. נכון? איזה מותק, גם היא, עייף, גם... עייף. רגע, גם היא הייתה ממש חמודה, נכון? אנחנו עייף. הבן צלם כן, אותו. כן. נכון חמוד? יאללה, בוא נלך. אבל נדבר איתו.